הקידוש של היום, לפי רבנו הארי, צריך לשבת, שאומרים את הקידוש, כך כתוב, כותב מרן החידה, בשם הרבי שמואל ויטל, בשער הכוונות, שהוא סידר את שער הכוונות, כתוב שם בפירוש, שבקידוש של שבת שחרית צריך לשבת. כך כותב החידה. הנכד של החידה מעיד, שכך ראה את הסבא שלו, אחידה, שהיה יושב בקידוש. אחידה כותב שכל הזקנים של ירושלים היו נוהגים לשבת. יש סידור של המקובלים, סידור רבי שבתאי, סידור קדמון, שם כתוב לא ככה, שם כתוב שצריך לעמוד. וזה המקור מהמשנת חסידים. ספר משנת חסידים, שהיה מקובל גדול, גם הוא כותב שצריך לעמוד. אבל אנחנו נוהגים כמנהג שכותב אחידה, כך מנהג ירושלים, כך מנהג המקוב... רוב המקובלים, כך כמו שאמרתי כתוב בשאר הכוונות, אז אנחנו נוהגים לשבת. בליל שבת אנחנו נוהגים לעמוד. כל הספרדים נוהגים בקידוש של ליל שבת לעמוד. אצל האשכנזים יש כמה סוגים של מנהגים, יש נוהגים לעמוד, יש נוהגים לשבת, יש נוהגים שעומדים עד כשאומרים ויכולו עומדים ואחר כך יושבים. כל, כל מנהגים. אבל אצלנו הספרדים בלילה עומדים, בבוקר יושבים. האמת, עצם הדבר שבלילה אנחנו עומדים, בשולחן ערוך כתוב שאומר ויכולו מעומד. לא כתוב שהקידוש עצמו מעומד. זה על פי רבנו הארי. אבל האמת, שזה לא כל כך פשוט, שמותר עם מלא רבנו הארי, אם לא היה לנו שום גילוי בזה על פי רבנו הארי, היינו צריכים לשבת. למה? כי בדרך כלל אדם עושה קידוש, הוא לא לבדו. הוא מכוון להוציא ידי חובה את כל בני ביתו. ובברכות ובב... הנהנין, כשאדם מוציא את אחרים ידי חובה, אז כתוב שצריכים להסב ביחד, לשבת בהסבה. כך אומרת הגמרא. ואומרת הגמרא, בזמנם היו רגילים בהסבה, אבל אצלנו ישיבה דידן זה כמו הסבה דידהו, זאת אומרת אצלנו מספיק שישבו ביחד, משמע שצריך שתהיה ישיבה כדי להוציא ידי חובה, עמידה זה לא טוב, התוספות באמת כבר עומדים על זה לגבי אלה שנוהגים לעמוד בהבדלה, והתוספות מיישבים, יש בזה כבר דיונים הרבה אבל ברור הדבר שאם אנחנו לא מה עדיף? שיהיה קושייה, ואחר כך לנסות ליישב את הקושייה בכמה דרכים, או כשאין קושייה בכלל. אם יושבים, זה בסדר לכל הדעות. אז מילא בלילה אנחנו צריכים להתייחס לכל היישובים, ליישב את הקושייה. למה אנחנו עומדים? כי זה על פי הקבלה, אז אנחנו צריכים ליישב את הקושייה. אבל ביום שגם לפי רבינו הארי בשאר הכוונות צריך לשבת, אז ודאי שצריך להקפיד על זה, כל אחד ואחד בביתו שיקפיד שהוא יישב וכמובן גם בני ביתו שיוצאים ידי חובה שכולם ישבו ויעשו את הקידוש בישיבה